טוב לכם. הקורונה לא פוסחת על הסלבס של ישראל, הם מוסרים לכם דש מהבידוד. קורונה VIP 2020. שלום לכל המאמנים שלי, תודה שאתם דואגים לי כל כך, תודה רבה. גם אני חולה בקורונה VIP, קיבלתי טלפון מהסוכנת שלי, אמרה לי שאני חיובית. וזהו, רציתי להגיד לכם שאני קצת חלשה. יהיה בסדר, יהיה בסדר, נכנסת עכשיו לבידוד. זהו, תודה על הכל, חולה עליכם חולה, שיהיה לכם שבת שלום ומבורכת. קיבלתי את ההודעה שאני חולה, ולא סתם, חולה בקורונה VIP. שלום לכולם, יאו, לכל הגנגסטה, לכל הצ'וצ'יות שעוקבות אחריי, כאן. אני שם זין על הברנג'ה, מעשן לי גנג'ה, בכיף שלי, מה קורה אחים ואחיות שלי? אתמול אני התחשגזתי במסיבה מטורפת בתל אביב, התקשרה אליי הסוכנת שלי ואמרה לי שיש לי תשובה חיובית לקורונה VIP, קורונה VIP, קורונה VIP, אז עכשיו אני נכנס לבידוד לשבועיים, אבל לא לדאוג בנות, אפשר למצוא אותי עדיין בטמבלר, בטינדר, בגריינדר, ביוטיוב, בפייסבוק, באינסטוש, וכמובן גם בקמפיין שלי בערב ההשקה מחר של פוקס, אני אהיה שמה, יש לי אישור רופא. פיס, יא. הסוכן שלי התקשר אתמול והודיע לי שאני חולה בקורונה ואני אמרתי לו, סליחה, אני רק קורונה VIP חמוד, אני והכלבה שלי עכשיו בבידוד וזה בגלל שפשוט ישנו ביחד ולא שמרנו שני מטר אחת מהשנייה. בכל מקרה, תקשיבו, תמשיכו לעלות סטוריז ולתייג בטירוף קורונה VIP ואני מבטיחה שאני אתייחס לכל אחד ואחד מכם. אני אמשיך להתקן אתכם מהמשך, אני חייבת לרוץ, יש לי מסיבה בבלוג. אז ביי מהממים! אוי, מה קורה גבר? גם אני נדבקתי בקורונה VIP. יאללה, שמרו על המרחק, מזהירות וזה, נשיקות לכל עם ישראל.